הרגע קיבלתי הנחיה איך להגביר את עוצמת הטלוויזיה בהתאם למקרן קול שקניתי של סמסונג. פשוט כותבים, לוחצים על מינוס ואוקיי, ואז הנה, תראו איזה יופי. שלום לכם, קריאת מסטריף הקדושה. אין דברים כאלה. עלינה. אז זה הטיפ של היום. למי שיש פרטנר טיווי, זה מה שעושים בשביל להגביר את עוצמת הקול.